זוג תוכי מתנשק מול החלון שלי, איזה יופי. חמודים שלי. אוי, איזה מתוקים, אולי אני אצליח לתפוס אותם יותר מקרוב, אם אני אתקרב. וואו. אל תברחו לי רק. חמודים. צריכה להתכופף כי הצריס מפריע לי, וואו. לא לברוח, לא לברוח עמודים, כן, ממש לידי אתם, כן, מתוקים. מתוקים, מתוקים אתם, כן, חמודים, חמודים. יבר, לא לברוח, לא לברוח, זהו. נחמדים אתם, מתוקים. מתוקים, מתוקים, ממש מול החלון שלי, בסלון, איזה יופי, לא? איזה כיף. כן, אני כאן גרה בקומה רביעית. אפשר להסתכל למטה, לראות מה רואים למטה, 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 למטה. כן. נסיץ את זה עוד פעם. נשיבה גם לרדיו. סלון שלי. שלי כאן למעלה. אז הם עדיין שם על החלון. נחמדים אתם. להתראות מתוקים. להתראות. תהנו מהחיים.